מועדים בשמחת ציבור יקר, אנחנו כמנהגנו עושים את ברכת האילנות בחול המועד. הנה, זכינו להיות כאן בעיר הקודש ירושלים. חשוב גם לדעת, תמיד לקחת אך ורק אילנות שלא מורכבים. כמו שכותב רבי יוסף שרביט, לקחת אילנות שבעת המינים, כמו שקיבל ממורו ורבות בפס. הנה, יש כאן את זין, יש כאן עץ רימון, בפרט בירושלים, ושלח לכולנו, שיהיה לנו שנה מלבלבת, שנה של בריאות, שנה של חירות.